שלום, ברוכות הבאות לעוד סרטון שלי, אני ארית חומרי. בסרטון היום אני אעזור בעצם לכל מי שמתקשה למצוא את הדרך הנכונה להעביר את האבקות, פיגמנט, צלליות על הציפורן. אני יודעת שחלק אומרות שצריך לשים את זה מעל טופ ללא ניטרול, חלק אומרות שצריך לשים את זה מעל טופ עם ניטרול, יש בנות שאומרות לשים את זה ישירות מעל הצבע. אז אני מצאתי פתרון ממש קל ונוח. בסרטון היום אני בעצם אדגים לכם איך לעשות את זה בקלות בעזרת הדבק פויל. הדבק פויל הוא ממש נוח לעבודה, וזה יוצא בצורה מאוד פשוטה, מאוד נוחה, מאוד קלה. אז בואו, אני אראה לכם איך עושים את זה. אז מה אנחנו צריכות? אנחנו צריכות אבקות. זה יכול להיות אבקות נצנצים. זה יכול להיות אבקות שכבר יש לכם בבית, בקליניקה. זה יכול להיות אבקות כאלה, לי יש זהב וכסף. זה אבקות של בורן פריטי. זה יכול להיות אבקות פשוטות שאפשר למצוא בכל מקום. זה יכול להיות אבקות של ביוטי קר, של סקרה, צלליות איפור כאלה שיש לכם בבית עם פיגמנט שאתם לא משתמשות איתם. יש לי גם אבקות כאלה, שזה בעצם אבקות שהן יוצרות כמה גוונים. יש לי את זה במספר גוונים, ובכל אחד יש לו אפקט, נגיד זה ירוק עם סגול וכחול. אפשר לראות את זה כל כך. זה זהב עם ורוד וסגול. וזאת היא כחולה, סגולה וזהב ביחד. אז באמת זה רק לשחק ולנסות. כאן יש לי טיפסים שמרחתי לבן ושחור שתי שכבות, והמוצר שאיתו אני משתמשת בעצם זה הדבק פויל. הדבק פויל בעצם הוא נועד להדבקת דפי פויל, הדפים האלו. יש את הדפים האלה שמדבקים כדוגמה, או את הדפים האלה שבעצם עושים איתם אפקט ממש מקסים. אז הדבק הזה נועד לדפים, והחלטתי לנסות את זה בעצם גם על הטיפסים עצמם, לראות איך האבקה מתיישבת על זה בצורה נוחה. אז אני אראה לכם עכשיו. אחרי שהלק היה שתי שכבות במנורה, הוצאתי ואני מורחת את הדבק פויל. כדאי להסתכל לצדדים ולראות שהוא מרוח בכל מקום, בשביל שהאבקה בעצם תתפס אחרי זה כמו שצריך על הכל. ומכניסים את זה למנורה לדקה. בטיפסים האלה כבר מרחתי את הדבק פויל דקה. אז עכשיו, עד שיתייבש מה שבמנורה, אני אראה לכם איך עושים את זה. כאן לקחתי את הלבן, ונגיד אני לוקחת את הכסף. עם כפפה רצוי עם האצבע לטבול את האצבע בתוך האבקה ופשוט להניח תוך כדי שפשוף בצורה כזאת. מכל הצדדים, וזה יוצא בצורה אחידה. ממש קל, עם מברשת לנקות קצת. לא צריך מעל טופ, לא צריך מעל בייס, לא צריך מעל הצבע, לפני מנורה, אחרי מנורה, פשוט קל. עכשיו אני אקח דוגמה אחרת, נגיד ניקח את הזהב. אוקיי, אותו רעיון, טובלת ומניחה. ותוך כדי מחליקה. ממש קל, ממש נוח, בצורה כזאת. קצת כוח להפעיל ולשפשף את זה על הציפורן עצמה. לנקות. בבקשה. עכשיו ניקח את השחור. וכאן נדגים את זה. האבקות האלה הן קצת מלכלכות,
ומתפזרות, אז איתם צריך לעבוד צעד בעדינות, אבל באותה שיטה, לטבול ולהניח צורה כזאת. זה ממש הכל גרוס, אבל יש לזה אפקט מדהים. ולשפשף את זה. אם חסר, מוסיפים עוד טיפה, אם מרגישים שזה קצת דביק איפשהו, בצורה כזאת. אם אתם רואות, זה ירוק, סגול. אתם מצליחות לראות את זה. מקסים. נראה עוד אחד. כאן ניקח נגיד את הצללית הזאת. זה הצללית של ביוטיקר. אותו רעיון, להניח. בצורה כזאת ולשפשף. היא מברשת לנקות. בבקשה. אין יותר, זה לא מצליח, למה זה לא נתפס. פשוט קל ונוח. החומר הזה הוא ממש, ממש הצלחה מבחינתי. כאן נראה את הנצנצים. אותו רעיון, לוקחת, מניחה. אפשר לעשות על השחור, על הלבן, אפשר לנסות את זה גם על הצבעים אחרים. כל פעם יהיה אפקט אחר. להפעיל קצת כוח בזמן השפשוף. ותראו איזה אפקט מקסים. בעבר הייתי ממש מסתבכת, אבל עם החומר הזה זה פשוט קלי קלות. ועכשיו הלבן שיצא מהמנורה. מה נשים לו? אנחנו, בוא נראה, ניקח את זה. זה גם אבקה של ביוטיקר. אותו רעיון, להניח. להפעיל תמיד טיפה לחץ בזמן השפשוף. אפשר גם להפסיק כאן, בצורה הזאתי. ונגיד להוסיף צבע אחר. נגיד ניקח את הזהב, לא את הזהב, ניקח את זה. אפשר לשלב בין השתיים. לקחת את זה. ולהוסיף מהצד השני. היה לי קצת מהוורוד הקודם, אז נהיה פה שלושה גוונים בצורה כזאת. כל מה שנשאר בעצם לשים טופ מעל, וזהו בגדול. אלה הצבעים. אז זה עכשיו, זה אחרי שמרחתי שכבה של טופ ודקה במנורה. אלה שלוש הדוגמאות. ואלה עוד שלוש שעשיתי. כמובן שאתם יכולות לשחק עם איזה צבעים שאתם רוצים, איזה אבקות, לעשות אומברה בצורה הזאת. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנות לעשות לי לייק ותגובה. כל הכישורים למוצרים שהשתמשתי איתם נמצאים בפוסט למעלה. מוזמנות לעקוב אחריי בדף העסקי שיש בפייסבוק, ביוטיוב, באינסטגרם, נייל אקספרס אי-אל, עזרה במציאת מוצרים איכותיים מוזלים לבניית ציפורניים ולק ג'ל. למקצועיות מוזמנות להצטרף לקבוצה סגורה. אז עד כאן הסרטון להיום. נתראה בסרטון הבא. מקווה שנהניתם ושעזרתי לכם. ביי!